כבר למעלה מ-70 שנה שבישראל נדל"ן זה חוכמת רחוב. כל מי שרוצה לעסוק בנדל"ן יכול לעשות את זה בלי שום בעיה. תיגשו לאתר רשות מקרקעי ישראל, תתמודדו במכרז, תזכו בקרקע שעליה תוכלו לבנות 150 יחידות דיור, והופ, הפכתם להיות יזמים מובילים במקרקעי ישראל. שמי דוקטור חיים זיכרמן ואני ראש בית הספר לנדל"ן בקריה האקדמית אונו. בהרצאה הקצרה הזאת נדבר על הצורך במקצועיות בענף הנדל"ן. מדינת ישראל היא כבר לא סטארט-אפ קטן בתחילת דרכו. מדינת ישראל נמצאת בשלב התפתחותי שבו אנחנו הולכים להיות הרבה יותר מקצועיים. כל עולם הבנייה, כל עולם היזמות, הופך להיות מורכב יותר. טכנולוגי יותר, צפוף יותר ומלא אתגרים. האם ניתן לבסס את שוק הנדל"ן על חוכמת רחוב? אני חושב שכבר לא. עולם הנדל"ן הוא לא רק עולם מקצועי מאוד, הוא עולם שמחייב ידע מולטי-דיסציפלינרי. הוא מחייב להכיר את תחום המשפט, את תחום הפיננסים, את תחום התכנון. הוא מחייב להכיר מעט הנדסה ומעט אנדריכלות, הוא מחייב להכיר את עולם המיסוי, משום שההבדל בין עסקה טובה לעסקה גרועה, הרבה פעמים יכול להיות באיזשהו סעיף קטן שנמצא בחוק מיסוי מקרקעין, הוא מחייב להכיר היטב את כל התחומים הרלוונטיים לשוק הזה. אנחנו לא באמת חושבים שמישהו יטפל בגוף שלנו אם הוא לא למד רפואה. אנחנו לא באמת חושבים שמישהו יכול להופיע בבית המשפט אם הוא לא למד משפטים ונהיה עורך דין. איך יכול להיות שיכול אדם לבוא לדיירים בשדרות הרצל 48' ולהגיד להם, בואו, אני אהיה יזם התמ"א שלכם, אני אהיה יזם פינוי-בינוי, וכל מה שהוא צריך זו חולצה יפה, רכב משוכלל וכושר שכנוע. האם לא צריך קצת יותר מזה? בשביל להיות יזם במדינת ישראל? התשובה היא כן, משום שהמצב הקיים גורם לכמה וכמה כשלים בשוק הנדלן הישראלי. הכשל הראשון, התמשכות התהליכים. כשיש אנשים שאינם אנשי מקצוע שמתעסקים בתחום, ואנחנו רואים את זה כל הזמן, התהליך נמשך הרבה יותר זמן. תהליך התכנון, תהליך הרישוי ותהליך הבנייה עצמו, מתמשך משום שעושים טעויות, והטעויות הללו לוקח זמן לתקן אותן. הדבר השני, התייקרות המוצרים. אנחנו מדברים לא מעט על מחירי הדיור, וכאשר עושים טעויות, חברים יקרים, מי שישלם עליהם זה אנחנו, הצרכנים. כל הטעויות שלנו מתגלגלות בסופו של דבר למחיר המוצר. אנחנו רואים לא מעט יזמים שקורסים, אנחנו רואים לא מעט יזמים שאין להם איתנות פיננסית, ואנחנו מבינים שעל טעויות משלמים ומשלמים לא מעט. ובשוק נדל"ן שהמחירים שלו עולים כל הזמן, אין מקום לטעויות גדולות. הדבר השלישי ואולי החשוב מכל, בטיחות וחיי אדם. כאשר יש פחות מקצועיות, אנשים משלמים על זה בגופם ובחייהם. אז מה עושים? מה שצריך לעשות במדינת ישראל זה לקחת את תחום הנדל"ן ולהעלות כיתה. אנחנו צריכים למקצע אותו. אנחנו צריכים להבין שלכל הפחות אלו שעוסקים בתחום הנדל"ן צריכים להיות אנשי מקצוע עם פרספקטיבה רחבה, עם ידע טכנולוגי, עם ידע משפטי, עם ידע תכנוני ועם ידע פיננסי. זה בעיקר חשוב בישראל משתי סיבות עיקריות, צמיחה וצפיפות. הצמיחה הישראלית היא נתון שאין לו אח ורע בעולם המערבי. רוב העולם המערבי, ארה״ב, אירופה ואפילו סין, אלו מדינות שמצטמקות, הם אינן צריכים לבנות כמעט. יש בסופו של דבר אוכלוסייה קבועה שמספרה לא גדל, ואם הוא גדל, הוא גדל מעט מאוד. במדינת ישראל לעומת זאת, אנחנו צופים שהמדינה תכפיל את עצמה בתוך שלושה עשורים. מה המשמעות של זה? המשמעות שאנחנו צריכים לבנות המון. אנחנו צריכים להכפיל את מדינת ישראל בתוך כמה שנים. הדבר הזה מחייב מקצועיות. לצד זה אנחנו רואים גם צפיפות גדולה במדינת ישראל. המדינה הייתה שטח קטן שאליו מתנקזים מגורים, מסחר, תעסוקה, תעשייה, תחבורה, ואנחנו יכולים לראות שבפיסת קרקע אחת יכול להיות בניין מגורים, למטה יעבור מטרו, צריך להתייחס לתשתיות, צריך להתייחס למבני ציבור. כל הדבר הזה דורש מקצועיות רבה שהולכת ודורשת עוד ועוד ועוד ידע עם פחות מקום לטעויות. אז אם אנחנו רוצים להעלות כיתה בשוק הנדלן הישראלי, אנחנו צריכים להעלות את הרמה של העוסקים בתחום. אנחנו צריכים לוודא שאלו שעוסקים ביזמות, בניהול, ובכל התחומים הנוגעים לנדל"ן הם אנשי מקצוע, בדיוק כמו הרופא, בדיוק כמו עורך הדין או רואי החשבון, צריך להתקדם בשוק הנדל"ן, וככה אנחנו נוכל לבנות מדינה טובה יותר ומקצועית יותר.